היכן ניתן ללמוד מקצוע קליני שנהנה מביקוש גבוה בכל רחבי הארץ ומאפשר לכם השפעה על איכות חיי המטופלים? הרשמו עכשיו ללימודי תואר ראשון במדעי האופטומטריה באקדמית הדסה ירושלים. החוג היחיד בישראל הכולל התנסות קלינית מעשית מהשנה הראשונה ללימודים. שכר לימוד אוניברסיטאי ושנה ראשונה חינם לחיילים משוחררים. לפרטים והרשמה חייגו כוכבית 2292. כן, אבל למה בשורה התחתונה בסוף אנחנו לא זוכרים את זה מהקדנציה של אורן חזן, את הדמעות בעיניים של מנהל בית החולים שאורן חזן מגיע עם הכסף? אנחנו אוהבים את הרצאו, אבל אני, השאלה שלי, אם אחרי כל העבודה וכל הדברים שעשית, האם לא נפגעת? לא, בוודאי שיש פגיעה.